הגולן הושט היד וגבם בדממה בוטחת מצבים עצור בבדידות קורנת נם חרמון הסבא וצינה בשדה בין דשא לאבן נועה הייתה כמו עגל של טל חרצית היא כתפה בשדה ומן הכותרת טל שאל על כן או לא כן או לא אלף שירים אבשיר היום ייקח אותנו, כמו שאמרתי, אל נופי ילדותה של נעמי שמר כאן בכנרת. כשאימא ויין היפה וצעירה, אז אבא על גבעה בנה לבית. אנחנו עומדים בפתחה של אותה גבעה, תכף נכיר את הבתים, אבל לפני שעוד נכיר אותם, הגרעין הראשון שלה הגיע ב-1913, חלוצי העלייה השנייה, מתיישבים בחצר הכנרת. חצר הכנרת נמצאת בכניסה למושבת 1929, עולים לכאן, אותם 50 חלוצים עם 35 ילדים ומתיישבים בשלושה בתים. לסיפור שלנו אנחנו נתנקד בבית הדרומי, כי אל הבית הדרומי נכנסו לגור הוריה של נעמי שמר, מאיר ספיר ורבקה שפרירי שהתחתנו בחצר והגיעו לכאן כבר נשואים. נעמי ואני נולדנו שכבר היו פה בעל הגבעה. ואיפה גרתם? זה נקרא הבית הדרומי, ובקיץ היינו ישנים על הגג. עכשיו זה נורא מוזנח, אבל זה כל החיים שלנו, הסתובבו בשלושת הבתים האלה. כל ילדי כנרת היו בשלושת הבתים האלה. הילדות זה קבוצת כנרת. מאיר ורבקה ספיר, הוריי, הם באו מווילנה, והייתה ילדות מאוד... מאוד מאושרת בקיבוץ, מכיוון שהם הגשימו חלום, הם בראו עולם. כל הקערה הזאת שנקראת עמק הירדן, זה היה מגרש המשחקים שלנו, זה היה ארגז החול שלנו. וממש דרך כפות הרגליים ראינו איך זה הופך לגן עדן, איך אבנים הופכות לדשא. בצהריים, כשהם היו באים פשוט... נופלים מהכוחות שלהם, מהחום, והיו שוכבים לנוח. ולא היה מזגנים, והיה רק מעברר, והיו שופכים מים על הרצפה איכשהו לקרר אותה. והם פשוט היו עייפים, כדי שלפני הזריחה כבר התחילו לעבוד. ואנחנו שתינו היינו חוזרות מבית ספר ויושבות על המרפסת, ומפטפטות ורועשות, וכל פעם הם היו מזנקים משם. זוכרת את הלפה של אמא, הם לא יכולו לסבול את הרעש שלנו. מה עושים העצים? צומחים. ומה הבתים עושים? עומדים. קורה לפעמים שאני כותבת למילים של אחרים, אבל זה דבר מאוד נדיר. זה בדרך כלל קורה כשהמילים הן כל כך מוכרות לי וקרובות לי, שאני יכולה לעשות את עצמי כאילו אני כתבתי אותה. זה קרה לי עם שני שירים של הלל. אחד זה שיר ילדים, מה עושים העצים? את רוצה שאני אשיר לך אותו? לא? למה? אני שואל, סתם אני שואל, מאוד, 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 מאוד אני שואל. הזמן עובר ככה, והאדמה נחה, אז מה?
הגעתי לכאן בעיצומה של מלחמת העולם ממצרים. בני הכיתה היו ארבעה ילדים, שני בנים, נתניאל ודני, ויעל ונעמי. כשהתחילה שנת הלימודים, הרבה פעמים צעדנו יחד לבית הספר. כשעברנו ליד גן הירק, שהיו בו עגבניות, היא ממש לימדה אותי איך למצוא עגבנייה טעימה בבוקר עם טל על העגבנייה, לבחור עגבנייה אדומה ולמעלה קצת ירוק עדיין. כל דבר היה אצלה, גם מבחינה מילולית היא הייתה משחקת עם זה, וגם מבחינה ממש למשש או עם כפות רגליים יחיפות. אני חושבת שהזיכרונות שלי, שאני הכי זוכרת, זיכרון אחד נורא מצחיק, היא תמיד הייתה עם הכף רגל שלה, צובטת אותי פה, הייתה תופסת אותי עם האצבעות של הרגל שלה, אני זוכרת את הצבע של זה. ואמרת, למה את צובטת אותי פה? כי את נורא חלקה. לטיול יצאנו, קלה נתמצאנו, על גבעת הדשא במערב. אל ההר עלינו, את הים ראינו, ומשם ירדנו בדהרה. נעמי הייתה נורא חושית. בזיכרונות שלו מכנרת, היא זכרה את הצבעים, את הריחות. היא הייתה מספרת על התחושה, הקרירה של הבוץ בין אצבעות הרגליים היחפות. והיא הייתה אומרת, היינו בגובה של התוריים, של הצמח הזה ממשפחת המצליבים. ולמרות שהחיים שלה בכנרת בכלל לא היו קלים, בכלל לא היו קלים. בתור מה שנקרא עובדת חקלאית, היא לא נחשבה לכוח עבודה, ולא פעם גם אמרו שהיא אפילו בטלנית אולי, כן, במושגים ההם. מתי עיניו יבשים בקרב הרחוק? מתי נדהר בשביל ונתגלגל מצחוק? בקיץ, בקיץ, אחים הקטן, בקיץ, בקיץ, כמובן. בצד החברתי שבקיבוץ, הלחץ החברתי, היעדר של רשות היחיד, אלה היו דברים שהיו די קשים לי, אבל זה היה תמיד בהקבלה ובמעורב עם הכיף של החושים. אמא הייתה אינטלקט, משהו, כישרונית נורא, וגם עם המון כוח, היה לה המון כוח פיזי, והיא עבדה בחקלאות, היא הייתה פשוט שידה. אבל לא קלה. אנחנו, אני לפחות, יודעת שלא יכולנו ככה מאוד להתקרב אליה. אישה מרשימה ואישה לא קלה. ילדה אחת אצלנו גידלה קצת את הציפורניים, אז היא הייתה נוהגת לעיני כולם להגיד, עם ציפורניים כאלה, את לא תהיה אף פעם חקלאית. נסענו אחר הצהריים לשתול עגבניות ברובד, והיא לא נתנה לנו להרים את הגב. היא כעסה כשמישהו התיישר. ונעמי הייתה, היא התמרדה. היא אמרה, אמא, תני לאנשים גם לנוח, כן? אני חושבת שזה היה אחד הדברים שהכביד עליה, היחס הזה שהיה העבודה מעל הכל. באמת, היה לה ראש של מדאם קירי, והיא כופפה את החיים שלה בכוח לעבר גן הירק, ועשתה מזה תוכן חיים, וגם אמרה לעצמה שהיא מאושרת, אבל אני חושבת שהעובדה ש-13 שנותיה האחרונות היא בילתה בבדידות, בחדר, מה שנקרא, אני חושבת שזה היה מין הרעלה פנימית כזאת של הכוחות שלא לא באו לידי ביטוי. ואולי זה מסביר את העקשנות המחץ שלה ביחס לחינוך המוזיקלי שלי. אלה עתירה
היו קמות בחמש וחצי בבוקר, או אם לא קודם, היא וסבתא שלי, והיא הייתה הולכת להתאמן, היא הייתה הולכת איתה, זה היה אפילו הליכה קצת מסוכנת, זה שנות ה-30. לצד השני של הקיבוץ. הפסנתר הגיע לכנרת, לפני גיל בית ספר, וכמובן שמו אותו בצריף הילדים, הוא כמובן ניתן לקיבוץ, אבל אמא של נעמי הייתה מהירה את נעמי כל בוקר, ונותנת יד ביום בליל בערפל, בחורף קיץ. נותנת לנעמי יד, והיו הולכות לנגן בפסנתר כל יום לפני הלימודים. היו זרעים של שועית ששמו פה, 10 זרעים של שועית, וסבתא שלי הייתה מעבירה אותם מצד לצד, כי אמא שלי צריכה לנגן 10 פעמים את הקטע. והייתה גם רותי, אחות של אמא שלי, ורותי כמסכנה גם הייתה צריכה להיגרר לאימון היומי הזה, והיא שאלה את סבתא שלי, אבל מה אני אעשה שם? סבתא שלי אמרה, תרקדי. אני זוכרת רגע שהיא שאלה אותי, נעמי, לא קשה לך, את רוצה שנפסיק? והכל בתוכי צווח ממש, כן, אני רוצה שנפסיק. וכלפי חוץ אמרתי, לא. חדרי השינה שלנו היו על יד הצריף, ואני זוכרת שהיא תמיד הייתה מנגנת את הפורליזה של בטהובן. היא הייתה אלופה בעניין של עיבוד וליווי של שירים. ללוות שירים מיני ובה, זה היה הכישרון הייחודי, אני חושבת, שלה. הדרך ארוכה היא ורבה, רבה. הדרך ארוכה היא ורבה, אתה. כולם הולכים בדרך הצופה, צופה. כולם הולכים בדרך הצופה, הצופה. נעמי בגיל מאוד צעיר התחילה להוביל את כל השירה בציבור של כנרת, בתור ילדה. והיא תמיד אומרת את השירה בציבור, היא מרגישה בגב, כי היא הייתה מנגנת וכל הקיבוץ שר לה בגב. בילדותי אנחנו היינו המון שרים, גם בקבוצות על הדשא וגם בהליכה, וגם בתקסים וחגיגות. ואני חושבת שהרבה נעזרתי אחר כך בכתיבה, נעזרתי בידע שצברתי אז בילדותי. שימו לב למזג ותגידו איזה בוקר נהדר. רוח מלחשת ויש ענן וקשת והחייל שלי חזר. ציפורים בדשא יזמרו בחשק, איזה בוקר נהדר. ואם אני נרגשת זה ודאי מפני שהחייל שלי. ב-29 בנובמבר, זה היה לילה של התרגשות עצומה. אני בעצמי לא יכולתי לעמוד בהתרגשות הזאת, אז אמרתי בבית, אני הולכת לישון, אבל תעירו אותי אם יש לנו מדינה. בערך ב-11 בערב, העירו אותי. זה אבלה, יש לנו מדינה. הולכים כולם לחדר האוכל. ורקדו, והיה שם סבא אחד זקן, וכולם אמרו, תסתכלו, אבא של אלצ'יק רוקד. ורקדו ורקדו, בבוקר באנו לבית ירה, וגם המשכנו שם לחגוג. אבל באותו יום התחילה המלחמה. והבנים מהכיתה כבר היו בקרבות. תראה, זה נורא משמעותי. נעמי, האהבות הראשונות שלה כנראה היו הפלמחניקים, מחלקת הפלמח שהייתה בכנרת. וכשהתחילה המלחמה, אז פתאום הפלמחניקים האלה התחילו להיהרג אחד אחרי השני. ופתאום נהרגו בני הכיתה שלה, היא הייתה בי"ב, והיא הייתה בי"ב ובכיתה י"א. וזה היה אחד הדברים שמאוד מאוד השפיעו, מאוד מאוד השפיעו עליה. גם האנשים הצעירים, שהיא גם לא הספיקה להכיר את החולשות שלהם. הקרבות היו איומים ונוראים. איומים ונוראים. אני זוכרת שעמדנו על הגג של הבית האמצעי, אז לא היו עצים שחסמו את כל הנוף, וראינו את כל הצבא, אני לא יודעת, מהגלעד ומהגולן, יורדים, שחור היה. האווירה הייתה מאוד כבדה. לא אלינו על הדעת, תותחים,
טנקים, זה שייך למלחמת העולם באירופה. זה לא פה. זה היה מאוד דרמטי. מאוד קשה, וגם איבדנו המון חברים ומכרים שנהרגו באותו יום, לא יכלו להביא אותם לקבורה. אליי באה חברה ואומרת לי, את יודעת, זמיר נהרג. תקשי להגיד את זה לאבא שלך. זהו, ואז היא באה בשביל אבא שלי עם איזושהי תרופה. זה היה מצב, ממש הרגשה של, של סוף קריב. אותה קומה, אותה בלורית שיער, אותו חיתוך, דיבור, מה יש לומר, הן, אנחנו מאותו הכפר. זה היה, זה אחים ואחיות. במשפחה אוהבת, ככה היינו ילדי הכיתה. נצילו על צוואר, בערב שבנו יחד לכיכר, כי אנחנו מאותו הכפר. אני חושב שאחד המקומות הרגישים והמעניינים ביותר בשירה שלה זה אנחנו שנינו מאותו הכפר. הוא גם הפיק ממנה אחת הפסגות בתחום המלודי. זה איזה מין מלודיה כמעט בטהובנית. חרישי, בסמרות שחורות עובר. בשיר הזה היא גם ניסחה את האתוס של האבל הישראלי המסורתי, של השתיקה, האי-בכי, כיסוי של המטען הרגשי. עכשיו, שני הקברים האלה זה של גור ודן, והם היו ממש נאהבים ונעימים. כשנעמי כתבה את השיר, אנחנו שנינו מאותו הכפר, בשבילנו זה היה ברור, בשביל כל ילדי כנרת, שזה גור ודן. אבל הטריגר היה בעצם שני נעללים שהכירה אותם בפריז. היינו נורא נורא שבורים ממלחמת השחרור. והלכתי לראות את נעמי, והיא מוציאה לי את כל הברוניון, זאב הזה בשבילך. ומה היא כתבה פה? צריך המון כוח לצמיחות חדשות לבקרים על גבי הנמחקות. נעמי. אני חושבת ש... איך השיר הזה... להתחיל מבראשית. זה הרעיון. פעמים החגיגה נגמרת, כיווי אורות, החצוצרה אומרת, שלום לכינורות. אשמורת תיכונה נושקת לשלישית, לקום מחר בבוקר, ולהתחיל מבראשית. במלחמת השחרור גייסו את אבא שלי שהוא יהיה מפקד הבריחה. ואבא ואמא מתכתבים. וכל התקופה מונצחת במכתבים שלהם. איך שהיא כותבת לו על מה שקורה פה, ועל כל אלה שנהרגים, והוא כותב לה על מה שהוא פוגש שם, ועל הביקור שלו באושוויץ. זה בכלל, זה הכל פה, מונצח פה. ואחרי זה נעמי מבקשת לצאת ללמוד. תכף אחרי שנגמרים הקרבות פה בעמק הירדן בארץ, הם עוד ממשיכים. ופה היא כותבת הלאה לאבא. קשה מאוד לנורמיק שלנו. מבלי שאשאל אותה, אמרה לי שהיא מרגישה שהיא מוכרחה להמשיך ללמוד לנגן. היא מנגנת לעתים קרובות מאוד בלילות, עד 2, עד 2:30 בלילה. ואז היא ביקשה את האספה. ואמא אמרה לה, את תדברי, אני לא אדבר. והיו 3 אספות. באספה עולה סעיף אחד, הליכתה של נעמי ללמוד בקונסרבטוריום בירושלים. ודווקא בני כנרת מתארגנים ומחליטים לא ניתן להחלטה הזאת לעבור. ועומדת נעמי, הקטנטונת, הילדונת, מול העיקרים של כנרת, ומנסה להילחם בהם שיתנו לה ללכת ללמוד. ללמוד בקונסרבטוריום
אנשי תנועת העבודה זה המוקצה שבמוקצה, זה רק לעשירים. בסוף האספה החליטו החלטה גורלית להעביר את זה לאספה הבאה. כעבור שבוע, אספה שנייה, ושוב לא עובר. בסוף האספה השלישית קמה שרה, שהייתה כבר אמא שכולה, ואמרה, מה אתם רוצים מהילדה הזאת? אתם לא מבינים שזה הייעוד שלה? אתם, בהתנהגותכם זו, רוצחים את הילדה ואת כישרונה. ואז נפלה החלטה שהיא תצא ללמוד. עליתי למשל על חרוזים שהיא כתבה כסטודנטית באוניברסיטה, וזה עבר כפתקה בין כל הסטודנטים. האוניברסיטה הייתה, טוני ברוקנר הוא אנטוניו, עד מאוד אהב סימפוניו, אין בזה אבון ופשע, שכתב כאלו תשע, אך מדוע אל שדי ארוכות הן עד בלי די, ומדוע או מדוע בכל יום א' בשבוע. זה היה להם כל יום א' בשבוע, סימפוניה של ברוקנר עם הרצאה של פרנק פלג. חזרה מהלימודים באקדמיה בתל אביב, ירושלים, חזרה לעבוד עם ילדים בגן בכנרת, וראתה של הילדים חסרים שירים. זאת אומרת, השירים שהם שרו אז בגן לא היו ממש קשורים לעולם של אותם ילדים בקיבוץ, ולכן היא פשוט התחילה לכתוב להם שירים שהיו בכלל בלי קשר למה שהיא למדה באוניברסיטה, מוזיקה קלאסית וכל הדברים הרציניים שלימדו אותם של כל הפרופסורים למוזיקה. אותו האדום, ולי נתן מכתב קטן, מכתב עם בול. אולי הוא מאבי, אולי מתל אביב, אולי האח כתב לי כך מן הטיול. היא הייתה מורה לריתמיקה ומוזיקה, קבוצה של 35 ילדים, כולם בני כנרת, שנולדו ממש ערב מלחמת השחרור, קבוצה חזקה מאוד. זה היה נהדר. זה היה מלא מלא יצירתיות, למדנו לפי נושאים כל מיני דברים. ואחת הילדות שואלת אותה בפגישה, למה יש על רקפת ועל כלנית ועל תוריים אין? אז היא אמרה, אתם רוצים שיר על תוריים? כן. ספרו לי איך נראה התוריים. איזה צבע, לבנה, זה כמו כיפה לבנה. איפה הוא גדל? בשדה ובגן. תוך כדי השיעור, תוריים, תוריים, כיפה לבנה. גדל בשדה, גדל בגינה, גשם גשם רד על התוריים, הוא יצמח יצמח עד השמיים. כשר חשבן, כסלב טבת, שבט אדר, ניסן אייר, סיוון תמוז, אב אלול. זה פשוט שירים שנבעו מהחיים. אנחנו היינו מאוהבים בה בתור ילדים. היא הייתה מורה שכולנו היינו מרותקים מסביבה. כמו אימא כזאת, הייתה הולכת עם כל הילדים, ואנחנו היינו כיתה מאוד גדולה. כמו תרנגולת כזאת, שהלכת עם האפרוחים שלה לטייל, ככה זה נראה. פתאום הבנתי שאני אהיה הפסנתרנית המספר טריליון בעולם, וזה לא מעניין אותי. ושיותר מעניין אותי לחפש את השמונה טקטים שאני כתבתי, מה שללטש יצירות של אחרים, שזה בכלל לא לפי כוחי, לא לפי כישרוני, וכאשר הייתי צריכה לבצע את השמונה טקטים הדלים שלי, בכלל אין לי שום אימה, שום יראה. זה פשוט הבית הטבעי שלי. גם אמא שלה, עד סוף ימיה, לא השלימה ב-100% שהפסנתרנית האקדמית המצטיינת, תכתוב נבח פזמונים לא עלינו. ונושא שליווה אותה ממש כל החיים, כי גם היא קצת היה, הרגישה שהיא בעצם צריכה להיות באיזשהו מקום גם פסנתרנית סולנית בפני אולם עם תזמורת בגב שלה. ובערך אחד ההסברים שהיא נתנה פעם, למה היא הפכה ליוצרת מה שהיא קראה אמנות שימושית במקום פסנתרנית, אז היא אמרה, כשאני טועה בשיר שלי, אף אחד לא יכעס עליה. היא מאוד אהבה את הבמה. והיא תמיד סיפרה מתי הרגישה את זה פעם ראשונה, בכיתה ב' או ג', שהייתה מסיבת חנוכה, מחלקים תפקידים לילדים, נר ירוק, נר צהוב, והיא נר כסוף, מאיזה בד של ביטנה או איזה סיפור כזה, והיא עמדה והרגישה, אני נר כסוף, אני בפסגת העולם, כאן אני רוצה להיות. ברחב הגדול הלכת אל המדבר, תהום שבילו, בשר וגם אחר. דרך אין כסרו, גם בראש הסערה,
הלכה להתגייס. התגייסה מהמחזור שלי שאנחנו 4 שנים יותר צעירים ממנה. לא יודעת למה החליטה שהיא גם צריכה ללכת לנחל. לי זה ברור שהיא יצאה אחרי שהיא הייתה שנה בבית. וזה מקום קטן. והיא עוד לא הייתה למשפחה. והיה לה צר המקום. ומה, איזה תירוץ יכול להיות לה? היא לא שרתה בצבא, אז היא הלכה לצבא. באותו יום האוטובוס היה עולה פה במגרש חנייה היום, וכל ההורים עמדו ללוות אותנו, זה היה פרידה. ואני זוכרת שרבקה פתאום תפסה אותי בשרוול, ולחשה לי, לפני שעליתי, תשמרי עליה, על נעמי. במשלט, הזמן זוחל לאט, כל יום כמו שבת נמתה. זה לא התאים לה בכלל. שמו אותה באיזה, באיזה בסיס ש... שלא היה בו אפילו מקלחת. אחרי שהייתי טירונית רעה מאוד, ואחרי שהייתי בקורס ממקף, אם תראי לך את הטעות. בנס אני הגעתי לחנוך חסון, שהיה אז קצין החינוך של להקת הנחל. היא התחילה לעשות את כל החגי האחזויות. פה זה עלייה, ופה זה חג שנה, ופה זה חג 5 שנים. נערך כנס של נוער האיחוד, והנחל החליט לתת אפשרות לגרעינים לבוא להתכנס בכנס הזה. ושם היא כתבה שיר. המנגינה היא רק חצי שלי. אני חושבת שיהודית סלע ויינר, זאת שכתבה חמור הקטן, היא לימדה אותי ואולי היא כתבה את זה גם, זה קושי כזה. אנחנו נוער האיחוד, כולם ביחד וגם לחוד. אנחנו נוער טוב מאוד, יודעים לשיר ולרקוד. אנחנו באנו הנה לעצרת, השף יודע בשביל מה. הורים שלא הייתה ברירה אחרת, כי כבר הקימו כאן במה. אנחנו וכו' וכו'. כל הכוכבים דולקים הלילה כאן, ובדשא שרה ממטרה. בנחל עוז, באחד החגי שנה, היא פגשה את גדעון, הוא ביים, והיא כתבה. בדרכם, בין הפרדסים והסדרה. מה היא ידעה מלגדל תינוקת? מה היא ידעה בכלל מלהיות עקרת בית? אז היא הלכה לכנרת שילמדו אותה איך מטפלים בתינוקת. וקיבלו אותה בזרועות פתוחות, בטיפול וזה. ואחר כך היא סיפרה שעד שהיא באה לכנרת, היא חשבה שיש לה ילדה נורא רוחנית. אבל אז כשהיא באה לכנרת, היא הבינה שהיא פשוט הייתה רעבה. למעשה, אני לא זוכרת אותם ממש יחד. אולי משהו מאוד עמום, וגם לא אותם, אלא את מה שילד רואה בעיניים, כן? את המקום שגרתי בו, שהיה בעצם הבית שגם סבתא שלי התל אביבית גרה בו. הם יחד? לא זכורים לי, אני זוכרת סיטואציה שהם לא יחד. הם היו תמיד נפגשים, אני זוכרת, לא היה איזה נתק, אבל, ויכול להיות שהם גם לא החליטו כמה שנים מה לעשות עם עצמם. אני לא ידעתי מזה. בעיניים בוגרות של היום אני יכולה לשער שהם לא ממש ניתקו אחד מהשני, אבל זו פרשנות של מי שכבר עברה בעצמה כל מיני דברים בחיים. כשהיא עזבה את כנרת, לנו היה משבר נוראי. ככה אהבנו אותה. ואף מורה למוזיקה לא הצליח למלא את החלל שהיא יצרה לנו.
קצב גב בעננה. אני הרגשתי שאני מתחילה התחלה חדשה. כמו תם שוטפה, כמו תם יפה. היה בזה... באמת פתחתי פרק חדש, היה מנותק מההוויה הקיבוצית למשל, היה מנותק מהילדות שלי, היה מנותק אפילו מהפסנתרנית הקטנה שהייתי. בכל עירי תצא לסחור, ועמוסה עם הסלה יפה. הפגישה עם תל אביב הייתה מאוד מרגשת בשבילה. וזה תכף התחיל להופיע בשירים. היא חיה בסך הכל את תל אביב חיים מלאים, וכתבה יותר שירים על תל אביב מאשר כנרת. היא הייתה מחולקת בין תל אביב וזיכרונות כנרת שהיו בפנים, אבל בתל אביב גם היא חיה חיים מלאים. זה באמת מתחיל בזה שהיא הייתה מסתובבת יחפה. אני בהתחלה קיבלתי שוק, הייתה מסתובבת יחפה על המרצפות ברמת אביב. אני חושבת שהכיף של תל אביב מבחינתה היה האנונימיות, הדבר הכי הפוך לקיבוץ שהיא גדלה בו שיכול להיות. לפעמים מזהים אותה, אבל הרבה פעמים לא מזהים אותה, כי היא בכלל לא נראתה כמו סלבריטי. ולכן אני ראיתי פעם איזה ראיון, היא לא אמרה את זה לי, אבל היא אמרה שרק רחוק מהמקום שבאמת היא כל כך אוהבת, היא יכולה ליצור. היה לה נורא אכפת מתל אביב. כשאני הייתי ילד אני ראיתי אותה, פתחו חנות ברמת אביב הישנה, חנות לספרים משומשים, והיא מאוד אהבה את השם שלה, אבל זה לא היה מנוקד, קראו לה בוקשוק. וזה נורא הפריע לה שזה לא מנוקד. היא אמרה, מה זה, בן אדם יכול לבוא, לא להבין, לחשוב שזה בוק, שוק, מה זה דבר? זה עד שכבר מישהו מוצא שם יפה. אז היא קנתה חנות על יד, היא קנתה מדבקות פרחוניות כאלה, והיא עלתה על סולם באמצע הרחוב. עכשיו, אתה יודע, אתה ילד, אתה לא כל כך רוצה שאימא שלך תתחיל לטפס. חיים טופול, הוא זכר אותי מהנחל. במסיבת הסיום של קורס ממקפים שחיים טופול השתתף בו, כתבתי להם שם כמה מנגינות, אז הוא אמר לחבר'ה שלו, היא יודעת גם לכתוב מנגינות, בואו נזמין אצלה שיר, מילים ולחן. כשהיא מגיעה לתל אביב בצורה מאוד מאוד מהירה, היא מגיעה אל לב ליבה של תעשיית הבידור הישראלית, בתקופה קצרה מאוד. בלב ההוויה הזאת, להקות הצבאיות, שהיא הופכת עד מהרה ליצרנית הפזמונים המוכתרת שלהם. היא כתבה, נגיד, ללהקת בצל ירוק, שני שירים מאוד כותביים. אחד זה זמר נודד, שנחשב ללהיט הראשון שלה, שיר הראשון שנכתב בסולם מז'ורי בארץ, ושיר שבעצם ביטא את האני מאמין שלה, שהיא כותבת בו, אבוי לשיר אם אין לו הד. זאת אומרת, היא כבר מתחילת הדרך, רצה של השירים שלה יהיה הד, שאנשים ישירו אותם, שאנשים יקלטו אותם. זה קשה לתאר, אני יודע שאם אני אגיד לכם, אתם לא תאמין, אבל לא היה גן ילדים שלא שר את זה, לא היה מושב סקנים שלא שר את זה, ממש ככה, ובכל איפה שרק היה פה שהיה יכול לנוע, שרו את השיר הזה. אבל ממש בצמוד אליו, היא כתבה ללהקת בצל ירוק גם את השיר נועה, שבעצם הוא מין שיר קינה כזה עליה, שעזבה את הקיבוץ, את המקום שבו היא גדלה, ובו בעצם הדמות שלה התעצבה. ואגב, אחד הדברים המדהימים, שהשיר הזה, שבגללו אלפי בנות נקראות נועה, הן לא כך יודעות שהשיר הוא שיר קינה. השיר הזה, הקהל לא נענה לו, והוא מה שהיו קוראים אז, לא עבר את הרמפה והוא ירד מהתוכנית. אם היינו מצחיקים מדי, היה קשה מאוד להעביר את השירים הרציניים. זאת אומרת, ואנחנו היינו אז מצחיקים בצורה היסטרית. שני השירים האלה שהיא אומרת שנכתבו ביחד, אולי אפילו בלילה אחד, הם פשוט מאוד משמעותיים גם מבחינת זה שמבטאים את היצירה של נעמי והחיים של נעמי, שהם תוצאה של מתח בין כתבים. הדואליות הזאת בעצם מלווה את נעמי שמר לאורך כל הדרך. ליד כל שיר שמח אתה יכול למצוא שיר עצוב, או שיר שהוא יותר מאוהר, או שיר אישי יותר. תמיד ליד איזה להיט גדול או שיר שמח, וזה לאורך כל התקופות בא אצלה ביחד, בצמדים.
עברה בתחלה להמון דירות עד שהיא התארגנה ככה מבחינה כלכלית. העבודה הראשונה שלה עם הלהקות הצבאיות בעצם הייתה ב-1956, כשהיא כתבה עם יוחנן זרעי את שירי המחזמר 5-5, פשיטה בכפר, ללהקת פיקוד המרכז. 5-5 הייתה הצלחה פנטסטית, אבל אנחנו לא ידענו אז להפוך הצלחה לכסף. קיבלנו פרוטות בשביל העבודה שלנו, ופשוט לא ידעתי מאיפה תבוא ארוחת הבוקר של מחר. הייתי רעבה ללחם. יש בזמר הישראלי תופעה מעניינת, והיא אולי הכי חשובה בו, והיא זה שיש לו מושג של יופי משלו. כלומר, יודעים מהו שיר יפה, מקומי. סוגי היופי האלה נוסחו בעצם כבר על ידי דוד זהבי ומרדכי זעירה. והיא הלכה איתם והביאה אותם אל פסקתה, פשוט ככה. והיא הייתה מוכשרת ביותר. המדובר באומן בקנה מידה נדיר. בהתחלה לא יוכלו לי לכתוב את המנגינות, רק את המילים. למנגינות של יוחנן זרעי. למשל, מולב האור והתחילת וכולי בהן תובלת היום. בחייל מן הדרך ובידו הושיט לי פרח אדום. היבוא השלום לא היבוא. לא ידע מה חלום ומה חידה לו בלבבו. נישי קורא ולא מיין היום. כן, זה היה כל השיר, כי אז היו משלמים לנו לפי שיר. אז שירים היו קטנים, אחר כך התחילו לשלם לפי שורה. ואז אנחנו התחלנו עם הטיול הגדול, כן, אילנה, זוכרת? חיילים יצאו לדרך, מה שנקרא שירים לאורך הארץ. רוחב לא היה, כן? יצאו לדרך במסע רגלי גדול התחתנו בלימין דרך ובשיר הריבוקות אך לפתע שפרקו רבים משכם התברך משכחו לקחת בתחילת הדרך היא כתבה בשפה מאוד מדוברת, בשפה מאוד נכונה, עכשווית לאותם ימים, ידעה להתחבר ולהביא גם בכתיבה שלה נושאים שדיברו אל החבר'ה הצעירים. זאת אומרת, וגם בחיבור הזה ללהקות הצבאיות, הביא שירים שמאוד היו נכונים לזמנם. זאת אומרת, היא לא כתבה כמו היוצרים המבוגרים לפניה. יום יום שאת עוברת כאן, בתשע, על השורקים מן הסולם. ותאמיני לנו זהו פשע שאת לא עוצרת מעולם. השירים של תקופת היישוב היו ברמת לשון מאוד מאוד גבוהה. זאת אומרת, אנשים הרבה פעמים שרו דברים שהם בעצם לא כל כך הבינו, נורא אהבו את השירים, אבל לא כל כך הבינו מה הם שרים. מה זה? קום מתנער העם חיליך. אצל נעמי שמר היא לקחה שירים, מסורת שלפני כן נכתבה ברמת לשון שהייתה כאן, והזיזה אותה לאמצע. היא לא עשתה מהפך באופן שכותבים בו שירים. שירים נשארו כתובים כשירים. אבל כשמסתכלים מבחינה לשונית, רואים שיש כאן איזשהו שינוי שהוא מאוד משמעותי. בשלולית המים שמנו את הרגליים. שמנו את הרגליים זה משהו שלפני, בזמר שלפני קום המדינה, בשירי העם שלפני קום המדינה, אין דברים כאלה. כל הלילה אישה, אבירה יש שלושה, סרנדה קדושה, שרים לה, אבל את מעולם. שמר מגיעה לתל אביב בתקופה שמבחינת ההיסטוריה הכלכלית חברתית של ישראל מאופיינת בשני קווים מאוד בולטים. מצד אחד פיתוח כלכלי וצמיחה כלכלית מאוד מאוד מרשימים, מצד שני גידול משמעותי מאוד בפערים הכלכליים חברתיים. הפופולריות של שמר נבנית משום שהיא מזהה את הפרדוקס של מעמד הביניים הישראלי, שמצד אחד הוא נבנה מתוך הכלים של הפעולה הממלכתית, תנועתית, קולקטיביסטית, ומצד שני הוא רוצה להיות מאוד מאוד אינדיבידואליסטי ולפרק אותם. וכשהיא מזהה את הפרדוקס הזה בין הקולקטיביזם לאינדיבידואליזם, היא מנקסת את כל הסמלים החלוציים, ובשירים שלה מפרקת אותם אחד לאחד, בדרך כלל בדרך של הלעגה סמויה יותר או פחות. כי אין שכר לשוררים.
שנמול קירו אותן כאן בקחנית ובין בדוק כי רק אתמול לשוק הגענו וכבר הגיע סוף הסוף על גן שתו ועול וסמך ביי היום צעיר אתה מחר תסכים רק היום גדול ומחרותיי על הסכין על הסכין שמר עם המאפענחת האולטימטיבית של הישראליות של שנות ה-60. גדול השוקן איש מולך בו כולו שלך, כולו שלך. היא עושה פה מהלך שהוא מהלך מאוד מאוד מתוחכם. היא לא מדברת רק על השוק בבחינת איזשהו מקום, כן, השוק עם הדוכנים. היא מדברת, השיר בעצם מדבר על השוק כעיקרון כלכלי. היא קוראת את רצונו של הישראלי לאחוז בסמלי החלוציות ולהתפרק מהם. את זה היא קוראת, ומעמדה ככותבת תמנונים, מעמדה כמבטאת, נבנה מתוך היכולת של הפענוח הזה, לא מתוך זה שהיא יודעת לייצר איזה טקסטים הרואיים. מול קופי הזהב בצלצול הכבלים, הספינה מחליקה כחלום. היא כתבה שיר לכבוד האונייה שלום, אוניית הנושאים שלום. ובתמורה, או חלק מהתמורה, הפליגה באונייה לצרפת. הגיעה לצרפת והיא התמקמה בפריז. צריך לזכור שהשירים המשפיעים ביותר על השירה, על הפזמונאות הישראלית באותה תקופה היו שירים צרפתיים. על חיים חפר, על נעמי שמר, יוסי בנאי שלמד באליאנס וידע צרפתית, ויוסי בנאי בעצמו, עם ניסים אלוני ועם חיסקי, היו גרעין שהצטרף אחד לשני בצרפת, ואחרי זה חזרו לארץ והקימו את תיאטרון העונות. עמוס קנן ישב בפריז. זה היה המקה שעלו אליה וחזרו ממנה ושמעו אותה. ידענו אש, ידענו רעם, ואהבה בת 20. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עודו שומר, זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר פרחה לה. כאן שום דבר אינו דומה, לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו על יפה שלי. לא היו לי שום יומרות ושום שאיפות מקצועיות, אני רציתי רק לקבל, לא רציתי לתת שום דבר. אני זוכרת ששלחתי משם לשלישיית גשר הירקון שהתקשרה וביקשה חומר את העיר באפור ואת לכבודך. אף על פי שרבים חושבים שזה תל אביב בחורף או משהו. לא, זה פריז. אני חושבת שהיא חיפשה את עצמה. כמו שהיא הרגישה צורך לצאת מכנרת, כשהיא הייתה לבד, לפני שהיא התחתנה. אז אחרי הגירושים, היא הייתה צריכה לבנות את החיים שלה. והיא אהבה את פריז נורא. על ספסל אז נשבע ואם ארדת האור אם תגידי עייפתי מן העיר באפור אשיבך על כנף נשר על גבי עננים אל עירך שחיכה חזרה לארץ הגעגועים, כנראה היו חזקים. אבל דווקא בפריז, למשל, היא הלחינה כמה משירי רחל, שכנראה חיברו אותה גם לבית, לכנרת, לארץ. שירים כמו בוקר וערב לך ואליך, או בגנין את העתיך, היא הלחינה שם. בצורי
חושבת שהיצירה באה בעקבות פריז, אחרי פריז. אחרי שהיא חזרה בכלל התקופה הזאת, מ-60 ונגיד 5 והלאה, הייתה תקופה כל כך יצירתית שקשה בכלל לקלוט את זה. אסור לכתוב. בלגטו ומאוד דק כמו פרימדונה של אופרטה אוסטרו-הונגרית. באמת תצטרך מישהו לשמור עליה. קחי את זה הרבה יותר לגטו. אברהם יופי מישהו ככה. יאיר, אי אפשר לעשות את זה ואלס פשוט בלי הביט באמצע. אני יודעת שזה קשה לך לוותר על זה, אבל לי לעומת זה קשה להתרגל לזה. לא, אני חושב שזה טוב. הנה, שמענו התנגדות. ב-67 בחורף גיל אלדמה פנה אליי בשם טדי קולק וביקש שאני אכתוב שיר לפסטיבל הזמר של אותה שנה בקיץ. לקראת פסטיבל 67, חנוך גיבטון, שהיה מנהל כל ישראל, קיבל מכתב מטדי קולק שהשנה בפסטיבל, שיהיה זמן השירה הציבורית, ישירו שיר ירושלים. פסטיבל הזמר בכלל, ברדיו, לפני הטלוויזיה, התחיל ב-1960. ובהתחלה היו גם לקחו שירים של אלתרמן, זאת אומרת זעירה הלחין את שירה על מה של אלתרמן, או לוקחים שיר של אחרים, והם היו מקבלים מקום שביעי או מקום עשירי ולא הגיעו לגמר, וכל מיני שירים של משוררים, של פזמונאים, של מלחינים צעירים, נבחרו, זה בכלל לא היו חוקים אחרים לאותו דבר. ואז רוב הכותבים, הם פשוט הסתייגו, אמרו, אנחנו לא רוצים. ואז התחכמו בצורה נחמדה ואמרו, טוב, אז זה לא יהיה בפסטיבל, זה לא יהיה בתחרות, זה לא לנקודות. אתם יהיה בזמן שסופרים את הקולות, אותם 40 דקות שתמיד היה קצת אקורדיון או ריקודים באולם, אז אנחנו נשמיע את השירים האלה. אחרי כמה שבועות, נעמי מצלצלת אליי ואומרת, גיל, אני לא יכולה לכתוב לפי הדרכה והוראה מלמעלה. אני כל הזמן זה לוחץ עליי, שאני אכתוב שיר על ירושלים. יצאתי, אומרת, הייתי בירושלים, הסתובבתי ברחובות, נשמתי את האוויר, אבל לא יצא. אמרתי לה, נעמי, תכתבי שיר יפה, לא על ירושלים. טוב. סגרתי את הטלפון, וישבו סביבי חבר מהמחלקה, אמרתי להם, עכשיו נעמי תכתוב על ירושלים. יום אחד היא מתקנת אליי ואומרת לי, תשמעי, אני בדרך כלל אין לי בעיות. אני כותבת שיר, אני ב-100% בתוכה. כתבתי מילים, ולמילים האלה כתבתי שתי מנגינות. בואי תשמעי. אני יושבת, היא יושבת אל יד הפסנתר, ומנגנת את השיר הראשון, ואיזו מנגינה, אני לא זוכרת אותה, קופצנית כזאת, כמו הייטרליי, משהו מהסוג הזה שלה. יופי. גומרת, ואז אני רואה את הפנים שלה ככה, הם ירצינו, ואז היא מתחילה. טר-טר-טר, קיבלתי אור עשים. נשארה לי את זה, את השיר. ישבנו שם על המדרגות של בית שפרירי, שאז כבר אימא גרה שם, כמובן. והלכנו מכאן, אני כבר גרתי במושבה, והלכנו, ושם על המדרגות נשארה לי את השיר. לפני שהוא שמע, וזה נשמע לי משעמם. כי יש מונוטוניות כזאת. באותם ימים בדיוק התחילה בחיים משותפים עם מרדכי, והיה לה קשה מאוד לכתוב בכלל. והיא הלכה לחוות, שם הייתה רוכבת, בחוות הסוסים של המרגל על הסוס, של לוץ. הוא היה נותן את הסוס הכי פדלה, כי היא לא הייתה רוכבת גדולה. נעמי נורא אהבה את התחושה ואת הריח של הסוס, ואת ההליכה ואת האווירת המרחב. ובקיצור, היא רכבה שם כל היום על הסוס, ובערב באה ואומרת למרדכי, יש לי את השיר. היא באה אליי,
ונתנה לי את הדף תווים, את הטקסט היא כתבה על נייר בצד. אז אני ניסיתי לחבר את זה בראש. אני זוכר איך שנומי מספרת את זה. היא אומרת, אני נותנת לגיל את הדף ואת המילים, אז הוא מחזיק ביד אחד את התווים, ביד אחד את המילים, אז היא אומרת, ושהתחילו לזול לי דמעות מהעיניים. כך היא אומרת. טיפה פה, טיפה שם. באתי אליהם, גיל אל דמה. באנו מטעם הרדיו. ואני פשוט נספחתי לגיל אל דמה והשמיע לנו את השיר, ומאוד התרגשנו. בהתחלה היא כתבה שני בתים. אז אמרתי, זה קצת קצר. ואז אמרתי לה, את יודעת, אבא שלי יליד העיר העתיקה, והוא כל פעם מציץ לעבר העיר העתיקה דרך האשנבים בחומה שהיו הייתה בתוך ירושלים ברחוב קינג ג'ורג' ומתגעגע לעיר העתיקה. רבקה למיכאלי ישבה ואמרה, נעמי, מוכרחים להוסיף עוד בית שיהיה מקום לבכות. ואז היא הכניסה את הבית הגורלי, איך יבשו בורות המים. את זוכרת איך שמצאנו את שולי? את זוכרת היום? כן, בטח. מה היה? זה היה שבת או איזה יום חופש. שמעתי במקרה את הקול של שולי, וידעתי שאמא אוהבת קולות כאלה. והקול שלה הקסים אותי, נשמעה משהו כזה כמו הזמרות פולק אמריקאיות, שגם אז אני אהבתי אותן, כבר הייתי בת 12, ידעתי מה קורה. ובאתי לכל ישראל עם הפתק הזה, שלילי רשמה עליו שולי נתן. אמרתי, תמצאו לי את הגברת הזאת. אבירים צלול קיים, מריח אורני. הייתה לנו חזרה על כל השירים. אז אמרו, אנחנו רוצים לנגן ללכת הביתה. אמרתי, מה אכפת לכם? יותר, פשוט עוד 3 דקות היא תעמוד על הבמה, תשיר את השיר שלוקח 3 דקות. וזה ייגמר. היא התחילה לשיר, פתאום נהייתה דממה בכל בנייני האומה. היא גמרה את השיר, ואז היו תשורות רבות. שמעון ישראלי, שהיה לו שיר אחר שם בפסטיבל, הוא בא אליי בעיניים דומעות ואומר, מוכרחים ללמד את זה עכשיו, את הקהל הערב, כי זה שיר, זה משהו אדיר. אני זוכרת את הפסטיבל עצמו, את ההפתעה שהשיר הזה עורר, את הדמות של שולי עם הקול הצלול לבד על הבמה קטנטונת כזאת, ואת התדהמה שהשיר הזה עורר. באמת, החל מאותו לילה, החיים השתנו. הייתה איזו מהפכה בחיים שלנו מהשיר הזה. וקודם גם הייתה פופולריות, והיו שלגרים, והיו אפילו פרסים בינלאומיים, עוד כשהייתה מאוד צעירה, ופרסום בינלאומי מסוים. אבל זה שינה את החיים. השיר הזה הפך להיות שיר דגל, זאת אומרת, כל מה שהיא עשתה עד ירושלים של זהב היה כעין מבוא לשיר הגדול, היצירה הגדולה באמת, שהתחברה מכל הכיוונים, גם הלאומי, גם האישי, גם הכיוון שהשיר הזה בעצם הקדים את זמנו, ניבא את מה שקרה שבועיים שלושה אחר כך במלחמת ששת הימים, באיחוד ירושלים, כיבוש ושחרור העיר העתיקה. השיר הזה פתח פתאום את תחושות האשם והבושה והגעגועים ש-19 שנים לא כל כך הורגשו באוויר. אף לא פזמון אחד לא נכתב, אף שיר אחד לא נכתב. להוציא שיר אחד על זוהרה הבוכרית שליבה בעיר העתיקה שיותר מאוחר נכתב. זה כאילו לא היה בתודעה. ומעניין, משיחות עם, באמת עם אלופי צה"ל בכירים באותה תקופה, הם אמרו, תשמע, גם בצבא זה לא היה קיים. לא חשבו בכלל על העניין הזה. זאת אומרת, לא היה בבור של המטכ"ל תוכנית יום אחד נעלה על ירושלים. אז יש פה איזה דבר שלדעתי הוא יחיד בעולם. ישנם המנונים ושירים של אומות שבזכות הזה יוצאים אולי למלחמה או עושים מהפכה בבריקדות. אבל שבעצם שיר שנכתב כך, באמת בלי שום כוונה בחלומות הכי יפים, יכול להיות, וזו התיאוריה ההיסטורית שלי, מלחמת ששת הימים הייתה פורצת, וגם חוסיין ברגע שהוא התחיל להפגיז, גם היו עולים על ירושלים. אבל כל האווירה המשיחית, מקדשית שהייתה אז, וכל מה שקרה אחרי זה, ועד עצם היום הזה שבאמת שינה את פני המדינה, שני העמים שחיים, את העולם כולו בעצם בלי גוזמה, נבעה באיזו צורה מדהימה מהשיר התמים הזה.
ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור עלו לכל שירייך אני Yeah.